רק ישוע המשיח מציל. תלד בן ותקרא את שמו ישוע, כי הוא יציל את אמו מחטאיהם. מתי 1:21 בלילה, כי כל כך אהב אלוהים את העולם, עד שהוא נתן את בנו יחידו, כדי שכל המאמין בו לא יאבד, אלא יזכה לחיי נצח. ג'ון 3:16 דקות בלילה אמר לו ישוע, אני הדרך. האמת והחיים, איש לא בא אל האב אלא על ידי. יוחנן יוד דלת 6. אין ישועה באף אחד אחר, כי אין שם אחר מתחת לשמיים שניתן בבני אדם, שבאמצעותו עלינו להיוושע. מעשי השליחים דלת 12, כי נתתי לך קודם כל מה שגם קיבלתי, איך מת משיח על חטאינו לפי הכתובים, וכי הוא נקבר. וכאן לתחייה ביום השלישי לפי הכתובים, א' לקורינתים ת' ו' ג' ד'. במי יש לנו גאולה בדמו, סליחת החטאים, לפי עושר חסדו, האפסיים א' 7. ישנן ארבע אמיתות שעלינו להבין במלואן. אחת, אלוהים אוהב אותך כל כך. הוא רוצה שיהיו לחיי נצח בגן עדן איתו. כי כל כך אהב אלוהים את העולם, עד שהוא נתן את בנו יחידו, כדי שכל המאמין בו לא יאבד. אלא יזכה לחיי נצח. ג'ון 3:16 דקות בלילה, הוא רוצה שיהיו לך חיים עשירים ומשמעותיים איתו. הגנב לא בא אלא לגנוב ולהרוג ולהרוס. באתי כדי שיהיו להם חיים ושיהיו להם הרבה יותר. יוחנן 10:10 בבוקר. למרות זאת, אנשים רבים אינם חווים חיים משמעותיים ואינם בטוחים אם יש להם חיי נצח כי. 2. האדם חוטא מטבעו, לכן הוא נפרד מאלוהים. כולם חטאו, כי כולם חטאו ונפלו בכבוד ה'. הרומים 3:23 בלילה, כי אהבת הכסף היא שורש כל רע. א' תימותאוס ו' 10 שכר החטא הוא מוות. כי שכר החטא הוא מוות. הרומים ו' 23. אך מפרט שני סוגי מוות. מוות פיזי הוא כמו שנקבע לבני אדם פעם אחת למות, ואחרי זה הדין. עברים ת' 27, מוות רוחני או הפרדה נצחית מאלוהים בגהנום, אבל החוששים והכופרים והנתאבים והרוצחים והזונות והמחשבים ועובדי האלילים וכל השקרנים יהיו חלקם באגם הבוער באש וגופרית, שהוא המוות השני. התגלות 21:8. האדם מופרד מאלוהים בגלל חטאו, מה הפתרון לבעיה זו? לעתים קרובות אנו חושבים שהפתרונות הם דת, יצירות טובות ונימוסים טובים. אבל יש רק פתרון אחד מאלוהים. 3. ישוע המשיח הוא הדרך היחידה לגן עדן. זו הצהרת אלוהים. אמר לו ישוע, אני הדרך, האמת והחיים, איש לא בא אל האב אלא על ידי. יוחנן יוד דלת 6. להם את מלוא העונש על החטאים שלנו, כי גם המשיח סבל פעם על חטאים, הצדיק על העבלים, כדי להביא אותנו אל אלוהים, מומת בבשר, אך מתעורר ברוח. פטרוס א' ג' 18, במי יש לנו גאולה בדמו, סליחת החטאים.
לפי עושר חסדו, הפסיעים א', שבע יש לו הבטחה לחיי נצח. המאמין בבן יש לו חיי עולם, ומי שאינו מאמין בבן לא יראה חיים, אבל כעם אלוהים עובר עליו. יוחנן 24 דקות ל-4 בלילה, כי שכר החטא הוא מוות. אבל מתנת אלוהים היא חיי נצח באמצעות ישוע המשיח אדוננו. הרומים 6:23 בבוקר. עלינו להאמין בישועה המשיח כדי להינצל. הישועה שלנו מגיעה מחסדו של אלוהים באמצעות אמונה בישוע המשיח. כי בחסד נושעת באמונה, וזה לא מעצמכם, מתנת היי, לא ממעשים פן יתגאה איש. האפסיים בית 8-9, כי כל הקורא בשם היי בשע. הרומים יוד 13. את החוטא התפללו כך באמונה, אדוני ישוע, תודה רבה על שאהבת אותי. אני מודה שאני חוטא ומבקש את סליחתך. תודה לך על מותך על הצלב, על הקבורה ועל תחייתך כדי לשלם על כל חטאי. אני סומך עליך בתור אדוני ומושיע. אני מקבל את המתנה שלך של חיי נצח ואני נותן לך את חיי. עזור לי לציית לכל פקודותיך ולהיות נעים לך. אמן. דחת בישוע המשיח, קרא לך הדבר הבא, עכשיו יש לך חיי נצח עם אלוהים. וזהו רצונו של אדוני, שכל הרואה את הבן ומאמין בו יזכו לחיי נצח, והקים אותו בסוף היום. יוחנן 27 בבוקר, כל חטאיך שולמו ונסלחו. עבר הווה עתיד, אבל האיש הזה, לאחר שהקריב קורבן אחד לחטאים לעולם, ישב לימינו של אלוהים, העברים יוד 12. צירה חדשה בעיני אלוהים, זו תחילת חייך חדשים. לכן אם יש אדם במשיח, הוא בריאות חדשה, הנה כל החדשות. 2 לקורינתים, 17, הפכת לילד אלוהים. אבל כל אשר קיבלו אותו, להם נתן כוח להפוך לבני אלוהים. גם לאלה המאמינים בשמו, יוחנן א' יב, מעשים טובים הם לא דרך להיבשע, אלא הוכחה או פרי של ישועתנו. כי אנו בריאתו, אשר נבראנו במשיח ישוע למעשים טובים, אשר אלוהים קבע קודם לכן שנלך בהם. אפסיים בית, עשרה אלוהים יברך אותך.